שלום, פרופסור אמריטוס יואב גלבר. ערב טוב. אנחנו... נמשיך היום עם ההסתננות ונראה איך היא מגיעה או מתרכזת בפעולות גמול וגמול על גמול וגמול על גמול על גמול, וזה מעגל קסמים שבעצם לא נסגר עד מבצע קדש. קדימה. השלב החדש שנכנסים אליו בביטחון השוטף הוא בעקבות הקרבות בגבול הסורי, שהם לא פונקציה של הסתננות ולא של פעולות גמול, אלא של מלחמה על הריבונות בשטחים המפורזים במרץ עד מאי 1951. אז מתחילים להתייחס לכל בעיית הביטחון השוטף בצורה שונה. המודיעין מתארגן בצורה אחרת, מקימים מדור שעוקב אחרי הפעילות לאורך הגבולות, עושה סטטיסטיקה שלה, מנסה לזהות שינויים, מרכזי כובד, למה הם קורים, מתי הם קורים, והעסק נהיה קצת יותר מקצועי. כי בתוך כך בודקים מה היה עד עכשיו, הם גלים שכל השיטות שננקטו נגד ההסתננות למטרות שיבה, ואחר כך למטרות גניבה כאלה פליליות לגמרי, פרטיות, היו בעצם לא יעילים. למשל, מתוך 220 מקרים של הסתננות בחודש, שזה בערך סדר הגודל ב-50, תחילת 51, רבע, 25% מגיעים להתקלויות, כל שאר המערבים מבוזבזים. ההתקלויות הן רק 10% מכלל הפעילות שצהל נוקט נגד מסתננים. זאת אומרת, מראה שהפעילות הזאת, בצורה שהתנהלה בשנתיים הראשונות אחרי המלחמה, פשוט לא הייתה יעילה. עכשיו, המצב הוא שרוב ההסתננות פוגעת ביישובי ספר, שיושבים בהם עולים חדשים, שלא מכירים לא את השטח, לא את המציאות הארץ ישראלית, חלקם נתפס לפניקה, חלקם נוטש את היישובים, ולאשכול שממונה אז על ההתיישבות, מחלקת ההתיישבות של הסוכנות, יש המון טענות נגד הצבא שהוא לא מוצא לזה פתרון. יש גם המשך של הסתננות לעומק, שגורמת גם לקורבנות יהודיים, לא ביישובי ספר, אלא ביישובים בתוך הארץ. איך מתמודדים עם זה? קודם כל מנסים לשכנע את הירדנים שהם צריכים להתמודד עם זה. ירדנים פה ממלאים במידה רבה פונקציה שהיא דומה לזאת של הרשות הפלסטינית בשנים האחרונות. או אפילו בעשרות השנים האחרונות. פה ושם נוקטים צעדים, אבל יש להם מערכת אכיפה שהיא רקובה. הבתי משפט הם פלסטינים, והשופטים מבינים את המסתננים, או שמוציאים אותם בעונשים קלים, או שבכלל לא מענישים אותם. עכשיו, אם אתה מסתכל על בתי הדין הצבאיים של הממשל הצבאי בצד הישראלי של הגבול, אז המצב הוא לא לגמרי שונה. ואם אתה רוצה אפילו דוגמה, יש פניות לבג"ץ מצד מסתננים שנשפטו בארץ. והיה אחד שפעם היה מודיע בתקופת מלחמת העצמאות, ואחר כך הסתנן ותפסו אותו, והוא פונה לבג"ץ ומבקש לקבל יחס מיוחד, מכיוון שהוא היה פעם מודיע ושרת את ישראל, את היהודים, לא זוכר אם זה היה לפני או אחרי המדינה. עכשיו, הפעולות הראשונות נגד ההסתננות, שהן יוזמה ישראלית, הן ברובן פעולות כלכליות. אני אתן שתי דוגמאות. הייתה תקופה תחילת 51 של גניבה מסיבית של כבלי טלפון מקווים בתוך הארץ. עכשיו, זה לא רק קווים שהולכים לאורך הגבול, אלא גנבו גם מאזור מה שהיום תחנת סבידור, תחנת תל אביב מרכז,
שהיה שם קו טלפון, גנבו קו מלוד לפתח תקווה, ובתור תגובה הוחלט גם לפוצץ עמודי טלפון בצד השני, וגם למקש סביב עמודי הטלפון שלה, בקווים שלנו, ולסגור את האזור לתנועה אזרחית בלילות ולהשכיב מערבים וכל זה. עשו את זה בצד הירדני, בעיקר סוכנים ערבים של המודיעין, מה שקראו עד שטינקרים או מודיעין, סוכני קטאר, וכשתפסו כמה מהם, אז הם הודיעו שהם פועלים מטעם מחתרת נגד אבדאללה. ולמעשה רק בספטמבר 50, בצד הירדני התחילו להבין שמדובר בסוכנים ישראלים, מכיוון שבאיזשהו מקום השאירו ליד העמוד שפוצץ גם כמה פריטים היו עליהם תווי זיהוי ישראלים, ואז בלגיון התחילו לחשוד שישראל עומדת מאחורי הפעולות האלה. עכשיו, הירדנים הסתכלו על כל בעיית ההסתננות כבעיה משטרתית, וטיפלו בה ברמת משטרה. כשהלגיון חזר, אז זה קצת השתנה. ישראל ראתה בזה קודם כל פגיעה בריבונות, ולכן בעיה צבאית ובעיה של ביטחון לאומי, וראתה בזה או תחליף לשיבה או מלחמה זהירה עד שהערבים יוכלו לצאת לסיבוב שני, והתייחסה לזה בהרבה יותר נוקשות שהירדנים באמת או בהצגה ניסו לא להאמין לה או לטעון שזה לא כך. עכשיו, עם הזמן, גם ההסתננות גדלה בהיקף בתחומים לא של שיבה או איסוף יבולים, בזה היא ירדה, אבל בתחומים הפליליים ואחר כך הפליליים שגובלים כבר בפעילות גרילה או טרור יזומה. מנסים שיטות פסיביות בהתחלה להתמודד, לפעמים זה עובד ודרך כלל לא. לתת דוגמה למקרה אחד, זה כבר קצת יותר מאוחר, במרס 53, חדירה של קבוצה גדולה של מסתננים, כ-25, כן, קיבוץ יד מרדכי בעוטף עזה של היום, שמנסים לפרק את בית המשאבה של הקיבוץ. כן. עכשיו, זה, כנראה שהייתה על זה התראה, הניחו שם מלכודים, המלכודים פעלו, ו-12 גופות נמצאו במקום, 13 הצליחו לברוח, חלקם פצועים. אבל זה הייתה הצלחה די יוצאת דופן, בדרך כלל זה לא הסתיים בצורה כזאת. עכשיו, מקרה כזה מיד גרר אחריו, שורה של מיקושים לאורך דרכי האפר, עוד כמעט לא היו כבישים, בגבול העוטף. אז זה התחיל להיות פינג פונג. אמצעים שננקטים במידה שהם מצליחים, גוררים עליית מדרגה בפעולות מהצד הנגדי. עכשיו, עוד דוגמה למקרה שהראה אז בעוטף, התנהל מסע ומתן והסתיים בהסכם בתיווך של ועדת שביטת הנשק בין המצרים לישראל על סימון מחודש של הגבול. הסימון המחודש הזה העביר כמה מאות דונמים משטח הרצועה לשטח ישראל. פליטים בעזה יצאו, לא יודע אם כהפגנה או כדי להציל יבולים, יצאו לאסוף את היבולים מאותם המאות דונמים שהם עמדו לאבד, וצהל שם שם את המערבים או כוחות שיפתחו את השטח, זה היה גם ביום, ופתח באש, שם נרגו עשרות ערבים. מספרים מכל מיני מקורות מתנדנדים בין 30 ל-50. עכשיו, עם ירדן הגיעו להסכמים בדרג גבוה
שלפיהם שני הצדדים ינקטו פעולות שונות למנוע את ההסתננות. ההסכם הראשון היה הסכם שנחתם בעקבות תקרית שהייתה במורדות המערביים של הר חברון באזור עדנה, ואז לקחו את גדוד 79 מחטיבה השבע, לימים גדוד טנקים, אז הוא היה גדוד חרמש, ובחיפוי אווירי במרס 1951 עשו איתו משמר קדמי במה שנקרא היום כביש 35, מבית ג'וברין עד תרקומיה, שזה כפר בערך בחצי הדרך לחברון, כפר גדול וכפר שהיו בו כוחות פלסטינים בסוף המלחמה. אחדים אולי נשארו שם והציסו את האחרים, והיו שם לא מעט צרות מכושים ומערבים. בעקבות התרגיל, מבצע הזה, נפגש סגן הרמטכ"ל דאז, מרדכי מקלף, עם סגן הרמטכ"ל הירדני, נדמה לי שזה היה חבס מג'לי, אני לא בטוח, וחתמו על הסכם של גם הליגיון וגם צה"ל, ימנעו מפעולות וימנעו את ככל האפשר פעולות מצד אזרחים. בצהל פירושו של דבר היה מתנדבים לפעולות גבול או סוכנים ערבים שפה ושם עוד ביצעו בעיקר מיקושים, ומהצד הירדני זה היה כנופיות של גנבים או של מעורבים בנקמות דם ודברים כאלה. בעקבות ההסכם הזה נחתמו עוד שניים או שלושה הסכמים, ב-52 וב-53, שלתקופה מסוימת צמצמו את ההסתננות, אפשר לומר שמנעו אותה, אבל הקטינו את הממדים שלה, ועם הזמן זה התרופף, ואם החליפו מפקד משטרה בקלקיליה ובא חדש, אז הוא גם היה צריך למלא את הכיסים, הקודם כבר מילא אותם, ולהגדיל את השוחד מהגנבים, אז הגנבים היו צריכים לגנוב יותר, וההסתננות גברה. זה בערך רמת ההתעסקות בנושא מצד הירדני. כל זה מביא את צה"ל לחשיבה מחודשת על אפשרות של פעולות יזומות. הייתי אומר שעד אמצע קיץ 52. אבל אנחנו, תל מוטילה היה ב-51. תל מוטילה זה לא פעולת גמול. זה לא דבר אבל אחר לגמרי, קונטקסט אחר לגמרי, אויב אחר לגמרי. אם אז נדבר עליו בנפרד, הוא לא, כן. הוא לא חלק מהתהליך בכלל. כן. לא, אבל הוא חלק מהתהליך של השתלטו, מי השתלט על השטחים המפורזים. שזה לא שייך להסתננות. כן. זה היה באוג'ה במצרים, זה היה בהר הצופים, וזה היה בגבול הסורי לכל האורך, מהכינרת בדרום, אל חמה וכך הלאה, עד תל הזזיית באצבע הגליל. זה סיפור בפני עצמו. הפעולות הגמול הראשונות בוצעו, כמו שדיברנו על זה, או על ידי סוכנים ערבים, או על ידי מתנדבים בלתי סדירים יהודים, בדרך כלל מתיישבים מקיבוצי הספר, לא מיישובי העולים בספר, ובהתחלה פעולות בודדות, שתי הפעולות שהזכרתי של גדוד 79 ברצועה ובדרום הר חברון, אבל מ-52 גם על ידי יחידות סדירות. עכשיו, גם כאשר הפעולות עד 52 בוצעו על ידי יחידות סדירות, אז הייתה דאגה גדולה שהן לא תחשפנה כפעולות של צהל. ואז היו הולכים עם נשק לא צהלי ובלי תווי זיהוי צהליים, ולפעמים אפילו בבגדים אזרחיים, כדי להימנע מלחצים בינלאומיים. עכשיו, מאי, יוני 51, הייתה מכה של גנבות בקר, בעיקר בגבול ירדן. אנחנו דיברנו פעם על גנבות בקר,
ערבים ישראלים ביצעו בצד הירדני של הגבול, שלא היה בשר בתקופת בשיא תקופת הצנע, אז פה התחילה מכה נגדית של גניבת הדרים מיישובי ספר ויישובי עומק, בחלקם אפילו, באזור השרון, ועדי ערה וכך הלאה. בצהל החליטו להגיב במבצע נגדי של גניבת בקר על ידי יחידות של צהל מן הצד הירדני. והמבצע הזה נכשל. הוא נכשל משתי סיבות, אחת מודיעינית. מה השם המבצע? מבצע גנב. כן. הסיבה אחת הייתה מודיעינית, זאת אומרת יחידות הגיעו למקומות, בהנחה שהם באמת נלטו והגיעו למקומות, ולא מצאו את האדרים. עכשיו, אדרים זה דבר נייד, הם לא ברפתות, הם בשטח. הסיבה השנייה הייתה מבצעית, כבר כשהגיעו לאיזה עדר, ולקחו אותו, אז חיילי גולני או גבעתי לא היו בדיוק קאובויס ולא גאוצ'וס ולא שודדי בקר מקצועיים, והאדרים התפזרו להם והם חזרו בלי כלום. אז הפסיקו עם הניסיונות האלה להגיב על פגיעות כלכליות בפגיעות כלכליות, והתחילו לעבור לפעולות קטנות, וזה כבר סוף 51, תחילת 52, של פשיטות על עמדה מבודדת של מהל מחוץ לאיזה כפר, או על בית מבודד מחוץ לאיזה כפר, שהיו שמועות או ידיעות שבעל הבית הוא מסתנן, או נותן מחסה למסתננים שיוצאים ממנו לעבור את הגבול, והיו כמה פעולות כאלה, נרגו פה שלושה ערבים, שם שני ערבים, זה לא עורר הד, ואני בספק גדול לא ראיתי לזה סימן בעיתונות בתקופה ההיא. שיטה אחרת מקובלת יותר בדרום הר חברון, מערב הר חברון, הייתה הפגזת כפרים. בתגובה לאיזה מיקוש שהיה על יד עדנה, הפגיזו את עדנה במרגמות, ההפגזה לא הייתה הכי מוצלחת, אבל הבעלה הייתה גדולה מאוד. התגובה הייתה אותו מיקוש שהזכרתי קודם, שהביא לפעולה של גדוד 79, בציר תרקומיה. עכשיו, הפעולות כוונו יותר ויותר נגד המהל, המשמר הלאומי הירדני, ובעקיפין זה הביא למעורבות יותר גדולה של הליגיון. לא תמיד, אבל היו מקרים שבהם יחידת ליגיון סמוכה, וזה היה תלוי ביחסים שבין הסמל של המהל בכפר לסמל של הליגיון לריכוז הסמוך של הליגיון, שהליגיון ניסה להתערב, ואז התחיל גם להניח חסימות. בתחילת 52, סוף 51, מרכז הכובד, אחרי שהיה הסכם סגני הרמטכ"לים, מרכז הכובד של ההסתננות עבר לעוטף עזה. וכשהממדים שלה גדלו, נערכה פעולת תגמול גדולה, במקרה הזה של מתנדבים מקיבוצי עוטף עזה, שתקפו בתים בשכונה המזרחית של עזה, זה נדמה לי מה שנקרא היום סג'עיה, ופוצצו אותם, ותקפו במחנה אל בורג'ה, הייתה איזה חמולה ידועה לשמצה, של ממקשים. איך נקרא המבצע הזה? לא היה לו שם. לא שאני נתקלתי בו. יודע באיזה תאריך זה היה, אבל אני לא נתקלתי בשם. אז באיזה תאריך? ב-19 בספטמבר 51. כן. וסליחה, זה היה מבצע נגד סג'ריה ונגד בית חנות. כעבור חודש, גדוד 79 פעל נגד השכונה המזרחית בעזה, זה סג'ריה. שם הלכו שתי פלוגות לתקוף שני ריכוזי בתים. הפלוגה הראשונה נתקלה באש, חטפה איזה פצוע או שניים ונסוגה. הפלוגה השנייה
מילאה את המשימה, פרצה איזה 8 בתים, היו שם גם הרוגים ערבים, אפשר להסתכל על זה כתוצאה מעורבת. עכשיו, פעולות מהסוג הזה כבר גררו התערבות של השגריר האמריקאי, במקרים של ירדן, של השגריר הבריטי במקרים של עזה, ובסופו של דבר הביאו לעוד, הלחצים הביאו לעוד הסכם למניעת הסתננות שעבד חלקית. עכשיו, יש פעולות יזומות לא רק מעבר לגבול, אלא יש פעולות יזומות נגד בדואים בתוך תחומי מדינת ישראל. וזה התקופה שאמרו שדרומה מבאר שבע אין חוק ודרומה מירוחם אין אלוהים. כן. זה היה בסוף 51 או תחילת 52. נרצחת ליד המשק, סמוך למשק, חברת שדה בוקר. וצהל מבצע פעולת תגמול נגד מה, מה שמה? מה שמה אני לא זוכר, אבל על שמה נחל הרואה שיוצא מהכניסה לשדה בוקר צפונה לעבר עיניים, נשפך לנחל בשור. כן. זכרתי פעם את השם, אבל מזמן שכחתי. עכשיו, בפעולה הזאת נגד הבדואים נהרגו כמה עשרות, ואז נפתח חשבון דמים בין שדה בוקר לבדואים, שם התחילו להניח מוקשים מסביב, כעבור כמה חודשים נרצח חבר שדה בוקר על ידי בדואים, והעניין הזה נמשך תקופה די ממושכת. עכשיו, בסוף 52, אחרי שהרגיעה בעקבות הסכם המסתננים השני נגמרה, היו כמה כישלונות של פעולות, הפעולה הראשונה בפלמה, לא התפרסמה, כישלונות של פלמה מתייחסים לפעולות מאוחרות יותר בתחילת 53', אבל הכישלונות האלה מעוררים מחשבות בפיקוד העליון של צה"ל על מידת ההתאמה של יחידות סדירות, גבעתי, גולני, שצריכות להתאמן ולא בנויות ללחימה זעיר, לוחמה זעירה, שאולי צריך להקים איזו יחידה שתהיה קבלן לפעולות גמול. ועולות כל מיני מחשבות שתרצייד אותה בנשק אויב, שצריך לעשות לה מסלול אימונים מיוחד, שהיא צריכה להיות בנויה ממתנדבים. כל הרעיונות האלה בסופו של דבר מתנקזים לתזכיר שנכתב ביולי, אני חושב, סוף הקיץ של 52, וכתב אותו אברשה תמיר, שאז היה, נדמה לי, ראש ענף קרבי במחלקת המודיעין במטכ"ל, שמעלה בצורה מסודרת בפעם הראשונה, בתזכיר בנוי ומטרות ושיטות ושלבי הקמה וכולי, את הצורך בהקמת גוף כזה או קבלן כזה לביצוע פעולות מול, כי צהל הרגיל לא מתאים לזה. בשעתו זה נדחה או הוקפא, בעיקר בגלל התנגדות של משה דיין, שהיה אז ראש אג"ם, וטען שכל יחידה בצה"ל צריכה להיות מסוגלת לבצע פעולות כאלה, ולא צריך לשחרר אותן מזה על ידי הקמת קבלן ביצוע. ונקודה נוספת שדיין מנהיג שהוא ראש אג"ם, אישור כמובן, יש מעורב בזה ידין, ובסופו של דבר יש אישור של בן גוריון, לבצע את הפעולות הצהליות כפעולות גלויות של צהל. מתנהלת פה מלחמה נגד מדינת ישראל, מדינות ערב, אם לא מגבות אותה באופן פעיל, לפחות נשארות פסיביות או מעלימות עין, מדינות ערב זה ירדן ומצרים לצורך זה,
ואין סיבה שצהל ינסה להסתיר את הפעילות שלו, הוא פועל בשם המדינה, הבעיה היא ריבונות המדינה, ואחד מתפקידיו זה להגן על ריבונות המדינה. ואז צהל יוצא בסוף ינואר 1953 לשתי פעולות גדולות, בסדר גודל כמעט גדודי, זאת אומרת זה בפיקוד מפקדת גדוד, עוצמת הכוחות היא קצת פחותה. האחת היא פשיטה על עידנה, שאותה מבצע הגדוד 890, שזה גדוד הצנחנים בפיקודו של יהודה הררי. איך נקראת הפעולה? פשיטה על עידנה, אני לא זוכר אם היה לה שם קוד, ובכל אופן היא התפרסמה כפשיטה על עידנה. ובמקביל באותו לילה גדוד 54 של גבעתי פושט על פלמה. עכשיו פלמה זה כפר קטן ועלוב, יש בו כיתת מעל, הוא לא מסוגל לפרנס יותר מכיתת מעל, זה בני הכפר שמקבלים איזה תשלום עבור שמירה בלילות, ושני הכוחות האלה נתקלים עוד מחוץ ליעדים, בזמן הגישה ליעדים, סופגים אבדות, לא מי יודע מה, שניים שלושה פצועים, נדמה לי שהיה גם הרוג אחד בפלמה, ונסוגים בלי לבצע את המשימה. כן, בפלמה היה הרוג והגופה שלו נשארה במבואות הכפר. למחרת בלילה, או עוד לילה אחד, כבר באה תגובה. כלי רכב צבאיים עולים על מוקשים בכביש בג'וברין חברון, ובכבישים בשרון. עכשיו, האם הליגיון מאחורי התגובה? לא יודע. לא, המודיעין לפחות, מה שאני ראיתי, לא הצביע על מעורבות שלו, זה יכול להיות יוזמה מקומית של המהל, זה יכול להיות יוזמה אולי בדרך גבוה יותר של המהל, צריך לזכור, המהל זה פלסטינים, הליגיון זה בדואים מהגדה המזרחית, בדרך כלל. ואז בסוף ינואר, בתגובה על התגובה, שוב נערכות שתי פשיטות צהליות, אחת של גבעתי על פלמה, יותר מוצלחת מהקודמת, אבל עם ביצוע חלקי לא מלא של המשימה שהייתה פיצוץ כמה בתים בשולי הכפר, ואחת של 890, על הכפר רנטיס, שזה צירקולר רנטיס, מי שוותיקי בעד אחד בסלקים זוכרים אותו טוב, וגם מתנחלים של היום אני חושב, וגם כאן התוצאות היו הצלחה חלקית, אולי אפילו חלקית מינוס. עכשיו, אלה פותחים את תקופת פעולות התגמול הצהליות, הגלויות, הברורות, ובמשך שנה ופלוס קצת, גם פחות מוצלחות, שהן מתרכזות לשני מבצעים גדולים. פה ושם היו מבצעים קטנים יותר בין לבין. במאי 53 יש הידרדרות, שוב, פקע תוקפו של הסכם ההסתננות, למניעת הסתננות, ואז יש סדרה ממושכת של הלילות, של פעולות נגד כפרים ערביים, נגד המהל בכפרים הערביים, חלקן קצת יותר מוצלחות, רובן לא מוצלחות. המבצע נקרא שפיפון עלי דרך, הוא נמשך 10 ימים, לא, אולי אפילו שבועיים, והמהל
הלקחים, המסקנות, הן מאוד מעורבות. בעקבותיו, ביולי 1953, מתבצע מבצע נוסף נגד שורה של כפרים ערבים, מבצע שנקרא נקם ושילם, שוב, כל כוחות צה"ל, צנחנים, גבעתי, גדוד 79 מייצג את חטיבה 7 שלא הייתה קיימת בתקופה ההיא, פועלים נגד כפרים ערביים, נגד מאהלים של בדואים, בהצלחות חלקיות, חלקן טעויות ניווט שלא מוצאים את היעד, חלקן מפוצצים חלק מהבתים, חלקם הורגים אנשים אבל לא מפוצצים בתים, כל מיני דרגות של ביצוע חלקי של המשימה. עכשיו, שני המבצעים האלה מחזירים את הלגיון לגדה. הלגיון התחיל לחזור לגדה כבר אחרי הפשיטות הראשונות בסוף ינואר 53 על פלמד ורנטיס, והכניס גדוד ובמשך הזמן נעלה את זה לחטיבה, והחטיבה הזאת נשארת בגדה. ועכשיו זה כבר לא רק בעיה של המהל, אלא גם בעיה של הלגיון. וכאן התוצאות מביאות את הפיקוד הבכיר של צה"ל למחשבה מחודשת על הצורך בקבלן לפעולות גמול. ובמהלך הקיץ של שנת 53, אחרי נקם ושילם, מוקמת יחידה 101. עכשיו, תאריך ההקמה בתודעה של ותיקי היחידה היה הפשיטה על ביתו של מוסטפה סמואלי בנבי סמואל, וזה היה חלק ממבצע נקם ושילם. בסופו, אחריו פה, יד. ששם אריק שרון גייס, נדמה לי, עוד 4 חברים, שלמה באום ועוד כמה. לא 4, 8. מה? 8. 8. נכון. והם הולכים לנבי סמואל ומפוצצים את הבית, רק שסמואל יושב באותו זמן בתא מעצר ברמאללה ולא נפגע. אבל מכאן מתחיל תהליך הקמתה של יחידה 101, מגייסים כמה עשרות מתנדבים, נדמה לי באזור ה-40-50, ומוצאים להם מחנה סטף שם מעל חורבות כפר סטף, ומשיגים להם נשק אויב, טומיגנים, רובים אמריקאים, בריטים, לא מהצ'כים של צה"ל וכך הלאה, והם מתחילים להתאמן בלוחמה זהירה, כששלמה באום שם מנצח על האימונים, ואריק יושב על מפות ורץ למטכ"ל לשכנע ומכין פעולות. עכשיו, התהליך הזה נמשך כמה זמן, חודשיים בערך, עד ספטמבר. בספטמבר היחידה יוצאת לפעילויות הראשונות שלה, שזה סיורים חודרים לרצועת עזה, שאחד מהם נתקל ופותח באש בתוך מחנה פליטים, ושם מחולל מהומה נוראית, נדמה לי שהיו שם איזה 30 הרוגים, ופעילות אחרת הייתה ניקוי שטחי הר הנגב מבדואים מהזזמה שהיו מסתננים מקדש ברנע, שם היה הריכוז הגדול שלהם, נאות מדבר ומים וכך הלאה, נווה מדבר, ופועלים נגדם. בתחילת אוקטובר מעלים אותם חזרה לפיקוד מרכז, ושם, אני חושב שהתהליך התחיל מירי על תנועת הרכב בכביש אחד לירושלים. מערבים לא היו מסתערים על כלי הרכב, אבל יורים עליהם בעיקר מהמדרון הצפוני לכביש.
ואז 101 יוצאת לפעולה גמול ראשונה בעומק שטח, עומק, בתוך שטח האויב, ועוצרת אוטובוס בבית ליקיה, נדמה לי שמי שפיקד על הפעולה, אני לא זוכר, היה אביגדור קנריק נדמה לי, אבל אני לא בטוח, זיכרונו לברכה, ושם הרגו כמה ערבים, ואז גברו המערבים לכלי רכב בכביש אחד, ולמעשה התנועה בלילה נפסקה בכביש הראשי של מדינת ישראל, מתל אביב לירושלים, לעיר הבירה. רגע, אם נפסקה התנועה, איך נסו לירושלים? בלילות לא נסו. וביום נסו בקבוצות, לא אגיד שיירות, אבל בקבוצות. עכשיו, לתוך זה, ו-101 תכננו סדרה של פעולות גמול שנועדו להפסיק את המצב הזה, אבל בינתיים יראה אירוע נוסף, וזה פיגוע, כבר לא הסננות, זה פיגועים, בבית הקיצוני של ישוב יהוד. אז עוד לא הייתה עיר, ששם נהרגה אם ושני ילדיה, אם אני זוכר נכון. של משפחת קניאס. כן, והגששים שהלכו על העקבות והלגיון פה, יצא מגדרו לשתף פעולה, וגשש ישראלי הצטרף לגשש שלו מעבר לגבול, והעקבות הובילו לכפר קיביה. עכשיו, המחשבות בצד הישראלי עוד לפני זה, היו שלא מספיק לפוצץ בית קיצוני בכפר, אלא צריך לכבוש כפר, לפנות אותו מהאוכלוסייה ולהרים את כולו לשמיים. ובעצם קיביה הייתה שפן הניסיונות. זה כבר פעולה בהיקף אחר, ולמאה ואחד צורף כוח מלי פלוגה מגלות 890, והניחו שמול פעולה בהיקף כזה הליגיון התערב, אז הציבו גם חסימות לכיוון בודרוס, ששם ישב הליגיון, איזה כוח שלו, וכיוון כפר מוסף, שוקבה, ויצאו לפעולה הזאת. עכשיו, העניין הוא שהפלוגה של 890 פיקוד דודי הייתה פלוגה של סוף טירונות, זה גם כן ככה לא מראה על, אפשר להגיד, רצון לא, של לא 890. אף אחד לא חשב מראש שבקיביה יקרה מה שקרה. זה לא היה בתוכנית. לא, אבל לשלוח פלוגה של סוף טירונות, יכלו לשלוח איזה פלוגה ותיקה. השאלה כמה היו, אני לא יודע. אולי בגלל המנפה, ולא בגלל הפלוגה. עכשיו, הפקודה לקיביה הייתה לסלק את האוכלוסייה, או הייתה הלכה שהאוכלוסייה תברח. איך נקרא המבצע? המבצע נקרא, רגע, זה לא היה שושנה, ברח לי, איך אני יכול לבדוק את זה אולי. כן. לא, עזוב, אני אבדוק לו, כן. נדמה לי שזה היה שושנה, אבל אני לא בטוח. עכשיו, המחשבה הייתה שהכפריים יברחו ועד לפוצץ את הבתים. עכשיו, באמת הייתה תנועה של בריחה חלקית של כפריים מהבתים לשדות שמסביב לכפר. וגם שם חיכו להם וירו בכמה. אבל הרוב התחבאו בתוך הבתים ונשכבו, היו רגילים שפשיטה ויורים וזורקים רימון לבית ומסתלקים. פה זה היו כבר כללי משחק אחרים. הניחו את המטענים בלי לבדוק מי נמצא בבתים. פוצצו את הבתים על יושביהם. לא, אבל לא רוב, הרי נהרגו 69, בכפר היו יותר תושבים מ-99. 200, 300, כמה? אז הרוב ברחו בכל זאת. ברחו, כן. כן. גם לא כל אלה שפוצצו עליהם את הבית נהרגו. כן.
אבל הכמות הגדולה של נפגעים הייתה מזה שפוצצו את הבתים על יושביהם. לא נכנסו לבדוק. והיו פה ושם עוד הרוגים מהליגיון הזה שעלו על החסימה, איזה שני ג'יפים או ג'יפ אחד, אני לא זוכר את הפרטים, ובשוקבה היו כמה הרוגים. סך הכל היה 69, זה לא רק בקיביה. עכשיו, כמה כמובן צעקה גדולה, כי זה היה משהו חריג לגמרי לעומת כל דבר שהיה קודם, כי על עשרות בדואים באזור רפיח שם, או חאן יונס, אף אחד לא שמע. וזה בכל זאת מדינה מסודרת עם ליגיון, עם פריטים ותעמולה, וביקורת קשה גם מבפנים. עכשיו, צריך לזכור, את המצב, ואני קצת אעלה למעלה, לדרגים הבכירים יותר, בתקופה ההיא, זה תקופת ממלאי המקום. זאת אומרת, שרת ממלא את מקומו, לא מחליף, את בן גוריון כראש הממשלה, ונשאר גם שר החוץ. ופנחס לבון ממלא את מקומו של בן גוריון כשר הביטחון. בן גוריון, בפרישה הראשונה שלו בשדה בוקר, אבל מאחורי הקלעים עדיין מעורב בעניינים הפוליטיים. עכשיו, לפרישה הזאת הוא יצא אחרי שתי הצעות שלו בעצם נפלו בישיבות ממשלה, וההצעות האלה היו לחרוג משיטת פעולות הגמול הקודמת, לא על ידי פעולה בהיקף יותר גדול, אלא על ידי משהו אחר לגמרי, זה השתלטות על שטח, והחזקה בו. ואחד היעדים היה האזור של צומת חוסן, מדרום לירושלים, ומשהו שם באזור בידו בצורית, מצפון לירושלים. ובשני המקרים הממשלה בהצבעה עשתה לו אוברולינק, והוא הרגיש אולי תם זמנו. וכמו שהוא היה רגיל בעבר כשלא קיבלו את דעתו, אז הוא הלך לשדה בוקר, אבל לפני שהוא הלך לשדה בוקר, הוא עשה מעין סמינר שני בעקבות מודל הסמינר שלפני מלחמת העצמאות, ביקר בכל יחידות צהל ונפגש עם כל המפקדים, וגיבש איזה שורה של עקרונות שמסדו את תפיסת הביטחון של ישראל, לתקופה הבאה, למעשה כמעט הייתי אומר עד מלחמת, ודאי עד מלחמת קדש, אבל מהרבה מובנים גם עד מלחמת ששת הימים. עכשיו, בן גוריון לכאורה מחוץ לתמונה. הוא חוזר מהחופשה ב-18 באוקטובר, הפעולה הייתה ב-16. האם הוא היה בתמונה או לא? אף אחד לא יודע. האם לבון עדכן אותו, לא עדכן אותו, מקלף עדכן אותו, מקלף היה הרמטכ"ל אז, גם כן לקראת סיום תפקידו, ומקלף היה הרמטכ"ל במונחים מאוחרים יותר מאוד מאוד ניצי. הוא כל הזמן דחף להסלים את פעולות התגמול. אין לו תדמית כזאת, הוא זכור בעיקר כבונה צה"ל, אבל זאת הייתה גישתו לפעולות התגמול. עכשיו, בן גוריון גם הודיע כמקובל בשנים קודמות שאת הפעולה לא ביצעו חיילי צה"ל, אלא בלתי סדירים, יעני קיבוצניקים מיישובי הספר, או תושבי יישוב, קרא לזה תושבי יישובי הספר בשידור לאומה, שנמאס להם, אז הם החליטו לנקוט יוזמה. כששאלו אותו אחר כך, איך אתה משקר ככה במתח נחושה? מה, מה? 101 זה לא צהל. זה דבר בפני עצמו. עכשיו, אחד הלקחים של קיביה היה להגדיל את 101 על ידי איחודה עם גדוד 890, אבל כש101 היא המובילה. זאת אומרת, אריק שרון היה למגד, ושלמה באום עוד היה תקופה קצרה מפ"א, ודודי היה מפ"א,
דוד היה סמגד, לא? סמגד, סליחה, סמגד אחרי קיביה, נכון. ו... נדמה לי שאריק זיידמן עוד נשאר שם מהסגל הוותיק של 890, אריק רגב. עוד, לא מוכר, טרזן אולי, צורי. טוב, צורי, צורי היה סמל בסך הכל. צורי הוא לא מהמאה ואחד, הוא מ-890, נכון. טוב, אז התפיסה של קבלן לפעולות תגמול נשארה. רק שהפעם זה כבר לא המאה ואחד, אלא 890 המתוגבר. הפעולה האחרונה שמאה ואחד הספיקה לעשות לפני האיחוד, הייתה נדמה לי בסוף דצמבר 1953, של פשיטות עמוקות לגב ההר באזור חברון, פשיטה של כוח בפיקודו של מאיר הר ציון לבית הקיצוני של חברון, תלוי מאיזה צד מסתכלים על זה, זה הקיצונים המזרחי של תרקומיה או הקיצוני המערבי של חברון, והמערב בבריכות שלמה של שלמה באום, שעלה שם על איזה, עלה עליו איזה ג'יפ של הליגיון, והרגו שם איזה רופא צבאי בלבנוני, לא ירדני, ששרת בליגיון, ואחרי זה, זה כבר 890. טוב, הפעולות הראשונות של 890 בשנת 54 הן פעולות די מוגבלות בהיקפן, אם זה ואדי פוקין או מדרום מערב לירושלים. ומה שאני יודע, כמו שפעם הגדרת אותי גרס היסטורי, אז מה שאני יודע זה ככה, שאת הפעולה הזאת עם הרופא הלבנוני עשה פיקד מאיר הר ציון. אבל שלמה באום הוא פיקד על פעולה, על פשיטה למה שהיה גוש עציון, לבסיס בגוש עציון. זה בריכות שלמה, זה על יד. ומאוד ביקרו את שלמה באום, כי הוא ממש לא נכנס וביצע, אלא נסוג לפני, בגלל ש... היו כוחות, גילו אותו, ואני, עם כמה שאני זוכר, הפעולה עצמה לא בוצעה. תראה, אני לא ראיתי מסמכים על העניין, אני שמעתי על זה בזמנו גם משלמה, ועוד לפני זה אני חושב מאביגדור קנריק, כשעוד היה בחיים, מזמן מזמן שהייתי מתח בבה"ד 1, והוא היה סמך מ"פ של הפלוגה, אבל אני כל השנים ידעתי ששלמה זה הג'יפ הזה עם הרופא. הג'יפ זה לא שלמה, זה מאיר הר ציון. מאיר הר ציון זה הבית בקצה חברון. גם זה וגם זה. זה לא היה באותו לילה. ומאיר הר ציון, אפילו כשאני פרסמתי את זה, לא באותו לילה. באותו לילה אולי היה שלמה באום בברכות שלמה. אבל אם אני לא טועה, הג'יפ היה גם כן באזור ברכות שלמה, מאיר הר ציון היה שם יותר בבסיס ולא על הכביש. מה שמו? במחנה הליגיון בכפר עציון. בכפר עציון, כן. זה היה שלמה, ואני ככה נתן לי תיאור מדויק, ואת כל הסיפור הזה של הרופא גם קיבלתי תיאור מדויק מאחד המשתתפים, מה שמו? מנווה איתן, או איך קראו לו, היה מגד. קאצ'ה. מקאצ'ה. קאצ'ה נתן לי תיאור מדויק. לפי דעתי קאצ'ה היה עם מאיר הר ציון. עם מאיר, בדיוק. הבית הזה בתרקומיה. זה מה שאני... גם פה, גם פה וגם פה. אנחנו שניים פה מסתמכים רק על סיפורים. בוא נשאיר את זה ככה, אני לא יודע. לי, אבל לי, שלמה באום נתן את ה... את הסמל של הרופא, והוא נמצא אצלי עד היום. אולי אפילו פה במגירה. כן, במגירה פה. כן. לא אולי, בטוח, אבל זו מגירה עמוסה, אז אני לא אחפש עכשיו. פעם הבאה, אולי, אם אני אזכור. עכשיו, לגבי המשך פעולות התגמול, ואני הייתי רואה שנספיק היום לדבר על האזורים המפורדים, ככה, הסדר גודל
משתנה כשבן גוריון חוזר לתפקיד שר הביטחון. כל שנת 54, כששרת היה ראש הממשלה, הוא לא ניסה, אלא הוא ריסן את ה... כל איזה הססון אלי קרב של 890, ואם כבר אישר פעולות, אז הוא אישר אותן בהיקף קטן ועם הרבה מגבלות. והדגש שלו היה על דיפלומטיה, בגלל זה הוא גם שמר לעצמו את תיק החוץ, וזו הייתה טעותו הגדולה. ובסופו של דבר הוא נכשל. זאת אומרת, הוא לא הצליח בדרכי דיפלומטיה לא למתן את הסכסוך ואת הפעילות באזורי הספר, וגם לא להשיג נשק לישראל מהמעצמות, שזאת הייתה המטרה הראשית שלו. ובסופו של דבר, בתקופה האחרונה, הוא היה קורא על הפעולות בעיתונות. נדמה לי שגם על קיביה הוא קרא בעיתונות, כי הוא עוד היה ממלא מקום למחרת. הוא לא שותף בהליך קבלת ההחלטות, עד כמה שאני זוכר, מהתיעוד. עכשיו, בן גוריון, בעקבות לא בעיות הביטחון השותף, אלא בעיית העסק הביש במצרים, שהיא במסגרת תולדות המודיעין, לא נכנסתי אליה. למה? מה? למה לא נכנסת? לא הגעתי עד לשם. חשבתי שלא נתנו... לא נתנו לך אולי... זה היה בקיץ 54. אבל לא אולי, אבל זה כבר היה... אולי לא נתנו לך להיכנס, או שלא הייתה בעיה. לא, זה כבר... הפרויקט גבה בשלב הזה. דווקא זה אולי הפעולה הכי מעניינת. אולי, אבל זה... זה תלוי מי ראש אמ"ן, מי כמנ"ר, כמה הם מעוניינים בפרויקט, מעליי, מעל רף המשכורת שלי. כן. אז בקיצר, בן גוריון בעקבות העסק הביש חוזר לתפקיד שר הביטחון. כן. וכעבור יומיים שלושה... בממשלה שבראשה עומד שרת. וכעבור כמה ימים מוציא פעולת גמול, את פעולת חטא שחור. זהו, סדרי הגודל של הפעולות עולים, אבל גם האופי של הלחימה לאורך הגבולות משתנה. הסתננות נמשכת. אבל זה בעיקר גבול ירדן, לא בגבול העוטף, מכיוון הצבא המצרי נכנס לשם בסדרי גודל אחרים, והוא מהצד שלו יודע להשתלט על זה, אבל בגבול ירדן, בגבול לבנון, שהוא לא משמעותי מבחינת פעילות נגדית, ההסתננות נמשכת ולאט לאט גם מצמצמת בסופו של דבר. מה שעובר לגבול ירדן אחר כך זה פעילות של פדאים, שהם מועברים מרצועת עזה לירדן, כי זה בטן רכה יותר מאשר הרצועה. עכשיו, הפעילות ברצועה, צריך להבין את ההתגברות שלה גם בזה ש... ופה בכל זאת אנחנו חוזרים לעסק הביש. בזה שהמצרים פותרים את הבעיות שלהם עם בריטניה, ומפסיקים את מלחמת הגרילה שהם ניסו לנהל נגד הבריטים באזור התעלה. הם לא פתרו את בעיית סודן, אבל הם פתרו את בעיית אזור התעלה, והם מתפנים יותר לרצועת עזה, ואת הכוח הפלסטיני שהם הקימו אותו במקור לצורך הגרילה נגד הבריטים בתעלה, את הפדאין, הם מעבירים לרצועת עזה. והפעילות של הכוח הזה מתחילה אחרי פעולת עזה, בעקבותיה, וזה מגיע לשיא בפשיטה באוגוסט 1955 על משטרת חאן יונס. כשבאמצע יש פעולות קטנות החל משליחת מעטפות נפץ ועד להתקלויות לאורך הגבול, ובעקבות הפשיטה על משטרת חאן יונס, גם פעילות הפדאית תועבר לירדן. שם
קל להיכנס ואין פיקוח צמוד על הגבול, זה לא הגבול של רצועת עזה שהוא תחום ויחסית קצר, זה גבול ענק. וההתמודדות עם המצרים עכשיו היא במישור של התמודדות בין צבאות. זה התנגשות בין מוצבים לאורך הקו, זה כיבוש מוצב, איך נקרא, כיסופים מול כיסופים, זה הפגזות הדדיות, כולל ההפגזה הגדולה באפריל 56, וזה פעולות נגד הצבא המצרי, שוב, בתגובה לפעילות של המצרים. אז יש לנו גם את, נו, את הסבחה, ולפני זה את קונטילה, זה כבר בסיני, באזורים לא מיושבים, קצת בדואים, אבל זה לא היה מכוון נגד הבדואים, אלא נגד הצבא המצרי. הפעולה בקונטילה הייתה מקומית יחסית מצומצמת, הסבחה הייתה פעולה גדולה עם דוד צנחנים ועם תוספת של מה שהיה אז בית ספר למקים של הנחל, ובעקבות זה הפך לגדוד 50 בחטיבה המוצנחת, או 88, אחר כך זה הפך ל-50, ושם גם המצרים הזרימו כוחות, וזה אמר דעות אותו על סף התנגשות רבתי, לא להגיד מלחמה, אבל בסוף שני הצדדים עצרו, כי ישראל הייתה, גם המצרים וגם ישראל היו רק בראשיתו של תהליך התחמשות. נדמה לי שהסבחה היה קצת לפני, אולי אחרי, אני לא זוכר, עסקת הנשק הצ'כית המפורסמת, אבל עסקה זה עסקה, ועד שהנשק מגיע ועד שקולטים אותו עובר זמן, וישראל הייתה בראשית ההסכמים עם צרפת. אז לשני הצדדים היה אינטרס לדחות את ההתנגשות הגדולה ביניהם. והיא הייתה יותר מקרית, זאת אומרת, ניצול הזדמנות מבחינתה של ישראל מאשר יוזמה. טוב, על קדש, תדבר עם מוטי גולני, לא איתי. הוא המומחה, אני רק הדרכתי אותו. ובואו נעבור אולי לבעיות האחרות שהיו בין ישראל למדינות ערב. ביטחון שוטף, הסתננות ופעולות גמול, זה ציר אחד, היו עוד צירים. לא, קודם כל היה אזורים המפורזים, אמרנו שנדבר על זה. אז בואו נעשה הפסקה של שנייה, או יותר משנייה, ונעבור. אהבתם? לחצו לייק. חשוב בעיניכם? לחצו שיתוף. פרטים נוספים, לרכישת ספרים, בכותרת. להתראות בסרט הבא.